אני מצטער על הכל. אין תירוץ טוב למה שעשיתי. אולי זה בגלל שתום אמרה לי שאין הרגשות כלפיי, וכעסתי. או שזה בגלל אבא שלי, שהתוודה שנייה אחרי שברחתי מפירס. עזבו. אין תירוצים. חשבתי שמה שאני רוצה זה לעשות את המכה ולהתחפף. אני לא מצפה שתסלחו לי. אבל אני אעשה הכל כדי לפצות על זה. אני נוסע עכשיו ליער השחור. למצוא את תום ולהגיד לה שטעיתי. שטעיתי לגביה. שנפגעתי, ובגלל זה הלכתי לעשות את השטויות שעשיתי. והדבר הכי גרוע, שפגעתי במשפחה שלה. בכם. אילן וקרני. דווקא אתם, שהייתם... הייתם מדהימים. הכסף הזה לא מגיע לי. זה כסף מלוכלך. תנו אותו לפופאי ותגידו לו שמחר בזמן הטיפול תהיה פה עוד הברכה. אני אלך לקחת את התשלום האחרון שלי מפירס כדי שיחשוב שאני איתו כרגיל. כשאני אחזור, אני מבטיח לשלם על כל הרע שעשיתי. סליחה. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע.